מאיפה אני מכיר את רב אלורות? מישהו מכיר את בתי הונגרים בירושלים? כן. כן. יוסף, יסי. מי עוד מכיר את בתי הונגרים? בשעה 3 לפנות בוקר, רואים, עומד שם מישהו על סולם, ופותח את הביוב, ומוציא את הביוב. מי זה? אדמו"ר, רב אלורות. מה הוא עשה? פתח את הצינור של הביוב, והוציא שם סתימות. אדמו"ר? הוא לובש בגדים, אני לא יודע איזה בגדים הוא לבש אז. למה אתה אומר, רבי, מה אתה עושה פה? אתם יודעים מה שמשיב? בדיוק מה שעשה כהן גדול לפני ולפני ביום הכיפורים. איך אפשר? אתם יודעים מה שהכהן גדול עשה? הכתיר קטורת. לפני ולפנים פעם בשנה, מותר לכהן גדול, לא מותר, מצווה, כהן גדול להיכנס לפני ולפנים לבית המקדש ולהכתיר קטורת. והקטורת הזאת היא זאת המחפרת על עם ישראל, זריקת דם וקטורת. ומה זה? לומדים מסכת שלמה, לומדים ביומה. איך הכהן גדול הצליח להיכנס עם הקטורת? הריח שם היה מצוין. ופה, תסלחו לי, הריח שמוציא משם, אוי, אם מי שמחזיק ככה, עוד לא יצא ידי חובה. צריך עם שתי ידיים להחזיק ככה, ולסבול את הריח. למה רב אלורות עשה את זה? היו שם שתי שכנים שמאוד התקוטטו. יושבים שם אנשים עניים. זאת אומרת, זו אשמה. את סתם. וזו אומרת, את אשמה. אז מה עושים? אז בינתיים, סתום. הלך רב אלורות, באמצע הלילה, הוא היה אינסטלטור, חסך להם שם 300-500 שקל, ואז היה כסף, ופתר את הבעיה. אבל הוא אמר, שאלו, רבי, מה אתה עושה? אז הוא אומר, בדיוק, מה? איך זה בדיוק? פשוט מאוד. מה עושים? מה עושים שם בשביל ולפנים? רצון הבורא, זה עושים. אני עשיתי את רצון הבורא. איך עשיתי רצון הבורא? יש 10 מצוות שבהן כתוב, אדם עושה... אילו דברים שאדם אוכל פירותם בעולם הזה, והכן קיימת עולם הבא, ואילו איך? ועבדה בהם וגמילות חסדים. והבאת שלום בין אדם לחברו בין איש לאשתו. שהוא כזה מין מצווה, הבאת השלום, שזה מהדברים שאדם אוכל פירותם בעולם הזה, והכן קיימת עולם הבא. אז אמר רב אלורות, מה הוא אמר? בדיוק, קשה להגיד קצת, בדיוק. הכהן קדוש שם היה לבוש, אוי, איזה בגדי לבן, אומה, בגדים יקרים שבעיקרים. הוא נכנס לפני ולפנים. איזה בגדים היה לובש, מידו בד ומכנס הבדיו על בשרו. והיה, כל קורו מריח, הגמרא אומרת שאם היו מעשים שם, איזה דבר היה ריח מגיע, עד יריחו. איזה ריח היה, כל ירושלים יריח המקטורת הזאת. ופה הוא יושב ליד מקום שתסלחו לי. צריכים אצבע אחת, ואני חושב שצריכים לעזרה עוד אחת, מלמעלה. והוא עושה את זה ומכניס את היד, אז איך הוא אמר? אני עושה בדיוק מה שעושה הכהן הגדול. איך מוצאים חן? כל מי שלמד אצלו יש לו חן. רק מי שלמד אצלו. למה זה לא נקרא זקן בעיניו לפי כבודו? שהוא יתעסק עם הביוב. בלילה, בלילה. אף אחד לא ראה. אף אחד לא ראה. גם הרב שח דפק. הרב שח. חף טנדר. שמעת מה שהיה ברב שח? רב שח היה... כן, נקרא עוד דקה אחת, עוד דקה. הרב שח היה להם עכשיו נעשה רבם של כל בני הישיבות בכל העולם כולו, והחוג הזה שקוראים לו דגל תורה, הוא היה הנשיא, הוא הלך פעם ברחוב רבת, ליד הבית שלו, היה בשעה 12:30, הייתה מכונית תקועה, והיה צריך הנהג להיכנס פנימה ולדחוף. הוא לא מצא רק את הפשעת הרב שח. ולכמה היה הרב שח, אתם חושבים? למעלה משמונים. למעלה משמונים. אז הוא אומר לו, אלו, אלו! אני תקוע פה! אני אכנס בפנים, אתה תוכל לדחוף! אתם שומעים? הרב שח הסתכל, ימינה ושמאלה, ורשה, ואף אחד לא בוטח, תיכנס! איך רב שח בן ה-80 דחף את האור... ונתחיל לנסוע. איך רב שח עשה את זה? ללוקים פתרונים. איך מכירים את הסיפור הזה? מכירים את זה כמה ששכנים מלמעלה ראו את זה.
עקב עליו חלחלה, הוא בדיוק תקף את הכתפה הזאתו ברחוב ואומר לו, והוא רב שח, רב שח הזקן הזה בין 80 תוכי חברית, וחולית בתוכי גשר. לא להבין, מי שנמצא על יד אנשים גדולים, לומד ממעשייה, וככה זוכים לכם. קצת תשובה, נכון? לא הכי הכי ברורה, אבל זה מתחיל קצת קצת. מכאן זה מתחיל. לשמש תלמידי חכמים. זאת אומרת, מי שמשמש תלמידי חכמים רואה אורחות יהיה. פעם דופקים אצלי בבית. והם בא אליי קלה. ואומרת לי, קלה זה עם סתם יום יומיים, ואומרת לי, אני עומד לפני קריסה, אני עומדת. קרה דבר מאוד לא נעים קרה לה. הרטבת לילה. היא כנראה סבלה מזה, אבל היא מיד אחריה, מיד אחרי לי הכלולות, היא אומרת, אני רוצה, לא יודע מה לעשות איתי, תראה מה שקרה לי. וזה לא פשוט, בכלל לא פשוט, זה סיפור. זאת אומרת, בימי השעס, הטבעת לא היה לה פתרון, היום יש פתרונות היום. פתאום, חיתולים, יש שורס, יש דברים, אבל פעם לא היה זה פתרון. נחלקו הפוסקים, אם זה מום או לא. יש פוסקים שאומרים שזה מום. מום זה נקרא אפשר לקוף על גט. היום זה לא מום. היום יש פתרונות, יש היום. על המיטה יש מצעים. מצעים לא, יש מזרון. מתחת הסדין יש מצע, עוד לא שמעתי מה שרצית לשאול. לא, לא, אני עוד לא קבע. יש מצעים. יש גם כדורים שעוזרים נגד זה. יש כדורים, אבל אתה רואה מה שהיה פה, היא לקחה. אבל מה הייתה התרגשות מאוד גדולה? אמרת, את יודעת מה? בוא נעלה לרב שח. עלינו לרב שח. רב שח שאל שאלה, איפה השוויגר שלך גרה? היא אומרת, יודעים איזה שוויגר? חמות. חותלת. היא אמרה, כמה בתים לידי. תקריא לה. הרב שח בא, הוא לא סיפר שום סיפור. אמר לה, חותן, תשמעי, זה לא מקובל אצלנו. לא מקובל. אני רוצה לבקש, תסלחי לי, הם יגור בירושלים, לא בבני ברק. מי יכול את זה לעשות? אני, רב שח. רב שח קורא ואומר לה, חותנת, לא מקובל אצלנו דבר כזה. את קרא שלוש בתים ליד קלטך? איפה נשמע דבר כזה? איפה נשמע? היא עוברת ירושלים. רב שח אומר, עושים את זה. הקלה אמרה לי, יותר זה לא קרה לי. כמה אמרה לי הקלה? היא אמרה לי, אחרי זמן מה, אני רוצה להגיד לך, יותר זה לא קרה לי. למה? היה מתח. החותנת תבוא, והיא רוצה לראות את הגופיות לבד, גרביים לבד, חוצות לבד, בצורת כך סימטריקה. מסדר המחלקת. כן, עקב בצד גודל, הגודל בצד עקב. היא שמעה את זה, זהו, זה מה שקרה. יומיומית, כן. ומחר, אנחנו לא מלאכים, אז קרה לה מה שקרה לה. בא הרב שח, והיה לו סייעתא דשמיא. מה סייעתא דשמיא שלו? אבל הוא אמר, ויהי. כן, כן. אצל חוגים אחרים, הרי אני לא שייך מושג כזה. אבל פה יש מושג. הרב שח אומר, אני אומר לה, זה לא טוב. שומעים מילה מלא טוב, הוא פחד. עברו לירושלים, זהו, זה הבעיה נפטרה. לגופיות מותר להיות קצת עקומות גם כן, לא יהיה נורא, ולגרביים מותר להיות ההתחלה. פה, זה, המתח יורד, אין הרטבה.